לטייל באלכסנדריה. כל גיבורי הילדות מהסרטים של יום שישי בערב מופיעים לפניי. אני עומד ליד דוכן מזון ומחמוד יסין מגיש לי פול טרי וקפה מר. אני ממשיך להתקדם ומתוך סמטה קטנה בפעתי השוק יוצאת מריאם פרחדין. עיניה אגוז, שפתיה מצוירות, צמרמורת עזה עוברת בתוכי. ממשיך להתקדם במעלה השוק, עוקב אחריה, מנסה להבין אם כל זה חלום או דמיון. הריחות המשקרים של השוק מוליכים את רגליי, ואני נועה שוב לראות את מריאם. לפגוש את עיניה, לקבל את זיק החשמל מפניה המאפנטות. לא עוברת דקה ומריאם עומדת מולי, ולא רק זאת אלא שפותחת את פיה בשירת מנגינה קסומה, שחודרת חזק לנשמתי, מחיה את ליבי, מחזירה אותי לסלון בערב שישי. כשריח הגרעינים עולה באפי אז אל תרתח בויה ותשחרר אחויה חיים בסרט עלמים אחד העם אמר כבר פעם אל תשכח אתה במזרח אז אל תרתח בויה ותשחרר אחויה חיים בסרט וכך חלפה לה, וכך חלפה לה מריאם.